דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. מרכז דרימר, רפואה אולטימטיבית. הנקודה המאוד משמעותית שקורית סביב מצבי פוסט-טראומה, רצועת עזה, היישובים בעוטף, הקיבוצים, הצבע האדום, הקסאמים, הנפילות, כיפת מגן והמגן עוצמה וכולי, מה עושים עם הטראומות של הילדים? מפסיקים אותם. איך? מפסיקים אותם ומהר, על ידי טיפול קל ועדין שלא מאיים עליהם, ללא שיחה. והם עושים את זה מהר מאוד. מה זה, מין מגע מושכל שכזה? מגע מושכל מדויק, קצר, שמפסיק את התהליכים האלה. תבין משהו קטן. 2% מהחיים שלך מנוהלים על ידי ההכרה שלך. 98% מהחיים שלך מנוהלים על ידי תת-הכרה שלך. כל הטראומות הולכות לתת-הכרה וחוזרות לנהל אותך באופן שוטף בלי שאתה שולט בזה. תן לי דוגמה לאפרופו ילדי קיבוצים בדרום שבהם אתה גם מטפל והוריהם וכו', שה-98% האלה התבטאו בחיי היום-יום. הם נמצאים בחרדה מתמדת. כל רעש, רק תגיד להם את המילה צבע אדום, הם כבר נכנסים לחרדה. אתה לא צריך להשמיע את זה בשום דבר, רק להם צבע אדום. אתה משמיע להם פיצוץ של מסטיק בפה, זה מספיק. תנועה מסוימת לכיוון דלת, זה מספיק. הם נכנסים לניהול טראומטי אוטומטי. ואיך זה בא לידי ביטוי בחיים? טראומטי, מה זה אומר? מתחילים לרעוד, השרירים מתקשחים, בכי, מה זה, איך זה בא לידי ביטוי בחיים, הטראומה? זה מתחיל מחרדה קלה שהולכת וגוברת, והיא הופכת להיות גם פיזיולוגית. יש להם בעיות עם הרטבת לילה, ויש להם בעיות עם אכילה, הם לא רוצים לאכול, הם מפחדים. קושי נשימה? יש להם קשיי נשימה, הנשימה שלהם הופכת להיות יותר מהירה ולא יעילה. יש להם יציאות משלשלות והלאה. וכי הם ממשיכים להיות מנוהלים כל הזמן אחר כך, דרך אותה טראומה. אחר כך יש תוספות של הטראומה, עוד אזעקות, עוד צבע אדום. עוד הפחדות של ההורים, בלי, לא באשמתם, אתה מפסיק את התהליך הזה. אתה נותן להם, אחרי שאתה מפסיק את התהליך הזה, אפילו אם המצב החיצוני ממשיך להתנהל, קסמים והלאה, הם מנהלים אותו אחרת לחלוטין, בהרבה פחות פחד, בהרבה יותר יכולת להתמודד עם המצב הקיים אחר כך. דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, המון המון תודה. אנשים מתוך יישובי העוטף, שרוצים לקבל עזרה לעצמם, לילדים, קליק, דאבל קליק, להרים טלפון, לבוא לפגישה בתל אביב בירושלים במרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, ופשוט לקבל עזרה. בהחלט. המון המון תודה לך. בשמחה.